אני הדס. אני לירן. אני ירדן. אני מנהלת דף הפייסבוק שלכם. אני פה בשבילכם, לענות על כל מענה. וגם לירן וירדן המהממות, היום מתארחות ועונות על שאלות שלכם לגמרי. תהנו. היי לכולם. שלום. מה העניינים? אנחנו כבר בקיץ. כן. הם כבר בקיץ. מפולפלות. טוב, נתחיל עם השאלות. נתחיל מהקלות או מהקשות? מהקלות. מהקלות. טוב, לירן, קיבלנו קצת תלונות שאת כל הזמן מחייכת. כל הזמן. תלונות? אנשים פשוט שואלים איך לשמור 24/7 על מראה קורן ושמחת חיים כמו שלה. למה זאת תלונה? כן, לא מבינה למה אתם מתלוננים. לחייך זה יפה, זה בריא, זה מאריך חיים. סתם, אז אני המצאתי. לא, אבל... כן? כן. לא יודעת, אני בן אדם מלא בשמחת חיים, אני תמיד אוהבת לחייך. אני אוהבת את לירן במיוחד כשהיא מחייכת ואני לא מסתירה. אוקיי, שאלה הבאה, זה מתקשר היטב. איך אתן משלימות אחת את השנייה? קודם כל לירן מרגיעה אותי. כשאני חושבת בטובים על משהו, היא באה אליי יושבת בצד ואומרת לי, היא הכל בסדר? כשהיא אומרת לי את זה אני כבר נרגעת. ירדן מחממת אותי סתם. האמת שאנחנו משלימות אחת השנייה במלא דברים. גם במראה אנחנו משלימות אחת את השנייה, אבל גם באופי, זאת אומרת, ירדן מצחיקה אותי, מביאה לי תמיד את הדברים שאני אוהבת, תמיד יודעת מה הטעם שלי, אז... חלק מהדברים אנחנו גם דומות, לא דבר. חלק מהדברים שאתם דומות בהם זה האורך של השיער שלכם, מה שהביא אחד מהגולשים לשאול, האם הייתם מסתפרות כמו נינט? עומר קוראים לו? אני לא זוכרת, אבל הוא שאל אם הייתם מסתפרות כמו נינט בשביל $1,000,000. אנחנו מדברים כמובן על הקרחת ולא על ה... לא על הקוניניות. לא על שאר התספורות המעניינות. בשביל $1,000,000 זה קשה. אני בשביל $1,000,000 הייתי עושה קרה קצר מאוד. קרה, לא? קרה. הייתי עושה קרה קצר, גם $1,000,000 בסדר. אני לא יודעת, השיער שלי עורך נורא לאט. ממש קטע לי. יש תספות, לא, שווה לך, $1,000,000. כן, נכון, $1,000,000 אני אוכל לקנות די. אז כן. אוקיי, עוד שאלה קצת מעניינת. האם אתן צמחוניות, טבעוניות או אוכלות בשר? אני הייתי צמחונית הרבה שנים, עכשיו אני אוכלת עוף, רק אצל אמא שלי בבית ורק היא מכריחה אותי. בגללי, כן, אמא שלי עדיין מכריחה אותי. מבחינה אידיאולוגית אני הכי נגד אכילת בשר, אני אוהבת את החיות בחיים. גם אני הייתי צמחונית, אבל כרגע אני אוכלת בשר בקושי, באמת. רק פעם בשבוע, אולי, וגם מכריחים אותי. אני גם ברמה האידיאולוגית מאוד לא בעד אכילת בעלי חיים, אני מאוד אוהבת, אבל לפעמים הגוף שלנו נזקק לזה. טוב, מעולה. כמה יחידות עשיתם במתמטיקה? דווקא במתמטיקה, לירן עשתה 5 יחידות. שזה מרשים מאוד. נכון. 5 יחידות במתמטיקה, שפה. זה היה קשה, אז אני מרשה לעצמי לבדוק. את צודקת. אני התחלתי ב5, ותוך חודש אחד הצלחתי לרדת מ4 ל3. יש לי תירוץ, זה בגלל מגמת תיאטרון, שההפקה שלנו הייתה באמצע השנה, ועשיתי 5 יחידות בכל השאר, שהיה בי הרבה, גם אנגלית, גם תיאטרון, פסיכולוגיה, סוציולוגיה, אז אני מכניסה. טוב, זו הייתה תשובה ממש מרשימה, יחסית לזה שעשית 3. 5 ביולוגיה, 5 עשיתי 3 במתמטיקה. 5 מתמטיקה, 5 אנגלית. גם אני שוויתי. נכון? היא צודקת. אני לא סתם בוחרים לפלפל פרזנטוריות, הם לא רק נראות חמות, זה לא... מה הכי מעניין אתכם בלעשות קמפיין לפלפל? קודם כל, אנחנו מאוד מאוד אוהבות את הקיץ. לעשות את הקמפיין לפלפל מביא איתו את הקיץ מוקדם יותר. נקדם מהרגיל. כן, אנחנו מתעלמות מזה שירד גשם. וכל הקמפיין הוא מאוד קיצי, הוא מאוד כיף, הוא מאוד שמח, אנחנו גם זוכות לפגוש אחת את השנייה. אנחנו נפגשות בלי קשר. לעבוד אחד עם השנייה, לצלם את הקמפיין הזה ביחד, שזה ממש כיף, אז הכל ביחד, גורם לזה כיף. ולפלפל יש בגדי המהממים, אני רק מחכה כבר לקחת אותם, אני בוחרת קודם. זה לא משנה, אני אקח בטוח אותו דבר כמו שלי. נכון, אבל נשתדל לא ללבוש את אותו דבר ביחד בים. סבבה, נתאם. כמו בבית ספר. מבחינה חיצונית, לאיזה אישיות את הכי דומה?
מבחינה חיצונית אמרו לי שאני דומה לאן האטווי. אני דומה לך? תודה. אני לא חושבת שאני דומה. לא יודעת, אני דומה לעצמי, לא יודעת, לא אמרו לי שאני דומה לאף אחד, אני לא חושבת שאני דומה לאף אחד. מה שיגידו שהן דומות לי. זה הכי יפה אמר. אוקיי, שאלה אחרונה לסיום, והכי מעניינת, אני חייבת להגיד, מה אתן עושות היום בערב? בדיוק, דיברנו על זה בואי מקודם. נגיד את זה ביחד. כן, אנחנו הולכות לאכול ופל בלגי. קצפת וגלידה וסירופ וקרמל והכל ביחד. ולא אחד משותף, כל אחת והוואפל שלה. אחלה, מעולה, אז תודה לכם. תודה. גולשים אוהבים אתכם, שתדעו. קיץ נעים לכולם.